אז פלולין בעצם זה יעד שכבר עשיתי עליו הרבה סרטונים, כי איכשהו אני תמיד חוזר לכאן ואני חושב שאפשר להבין למה. דבר חשוב שצריך להגיד, השמורה שאני כל כך אוהב לבקר בקוט דיבואר ווילדלייף סנצ'רי היא בעצם הכי קרובה לפלולין, בערך משהו כמו חצי שעה מפה, אז זה גם אחד הסיבות שאני אוהב את המקום הזה. מעבר לזה, לדעתי, ביחס לחופים אחרים של גואה, הזמינות והשירות של אוכל, של בירות, של טוסטוס, של נגישות, של כל דבר בעצם, שמי שראה את הפרקים הקודמים זכר שלי היה קשה לצורך העניין, נגיד בוורקלה ובאלפי, כי לא היו דברים שהם היו קרובים אליי והייתי צריך לנסוע איזה רבע שעה כל כיוון בשביל לשתות קפה. אז פה זה לא ככה, פה זה הרבה יותר נגיש וזמין. בואו תהנו מהסרטון ומוזמנים להגיב מה אתם חושבים, איזה חוף הכי אהבתם. נראה לי. לא יודעת אם אתה תהיה מספיק גבוה כל הדרך. למה זה עוד יורד? שאני ארים לך אותו מאחורה. אני יכול להרים אותו בקטיפיות. אפרופו קטיפיות, נראה שהקטיפיות שלך הולכות להתקרע. אולי תוריד שנייה. לא, אני אקח אותו. תוריד. לא, תוריד. אתם אומרים, אני יכולה לעזוב את הידיים? זה יקרה? לא. תנסי. יש שם את הפלאפון של... ניידת. זה גאות, אה? כן. בואו נלך לאכול בגולום. גולום זה בעצם החוף הצמוד לפלולין, והוא מפריד בין פלולין לפטנם. אז ככה בערך זה נראה כשנכנסים. והמסעדה שאנחנו הולכים אליה היום נקראת קאלה באיה, I guess. אז אני אכנס לאכול פה, זה משהו, ואם יהיו המלצות, אז כמובן אני אנגיש ואמליץ לכם. האמת שהמקום יפה, אני אסבב את המצלמה שתוכלו לראות. די מאוד יש פה. לא.
सर पानी वाटर आगे